הצהובים פה, הירוקים פה, והכחול הבודד פה. בסדר? לפי הצבע של המספרים. אור נולד, הריון רגיל, אחרי שלושה ילדים בריאים, לא הפסיק לבכות. בגיל שלושה חודשים הוא היה עם חום מאוד גבוה, נסענו למיון, הם לא הבחנו כלום, חשבו שזה דלקת אוזניים. ואחרי כמה ימים החום המשיך, חזרנו למיון, ואז גילו שאין לו סידן בגוף. תוך כדי אשפוז נורא ארוך לייצב את הסידן, גילו מום בלב, בעצם בדקו המון תסמונות כל הזמן, ועד עכשיו לא גילו, עד היום אין הבחנה. ככה בעצם הגענו לאלין, בגיל שנתיים. באיזשהו שלב התחילו ללמד אותו לנהוג על כיסא גלגלים אמונה. הם האמינו בו כל כך שהוא יכול לנהוג. הייתה שם דבקות מדהימה במטרה. אתה נוהג לבד? כן. מה? אני למעלה. אני גבוה. אוי, הוא בן 8. כל השנים יש איזו החמרה כזו. איטית. השלד שלו מעוות, הברכיים סגורות, זאת אומרת, כל תנועה שלו מאוד כואבת, כל טיפול שהוא צריך לעבור, פיזיותרפיה, זה קושי בלתי נסבל. כל פעולה שאצלנו, אצל בן אדם בריא הכי פשוטה, אצלו זה מבצע של עשייה. הוא צריך לעבור ניתוח לב, והרופאים מפחדים להכניס אותו לחדר ניתוח. איזה מין עננה כזאת שמרחפת, שמה, יום אחד כל זה ייגמר? מה יש לי פה? מה? אופניים. אופניים. יש לי מישהו רעיון? למה הבאתי היום אופניים? אני יודעת. למה? אני לאהבה. נכון מאוד, מתקרב בגלל אהבה. זה מוצא לי מלך? איך היא תהפוך? אתה יכול אבל אם תעליתי במסע? כן, קצת פה למעלה. לא יכול? אתה יכול עם הכיסא גלגלים שלך. יכול? היית רוצה? מרקם על אופניים? כן. אור הגיע אלינו לפני 5 שנים. הוא קצת התבייש, כי הוא לא הכיר את כולם, אבל אחרי זה הוא היה המלך של הכיתה. הוא עבר לכיתה של גדולים. אבל כל פעם בהפסקת פעילה אנחנו נפגשים, וכל בוקר אור בא להגיד לי, מה אתה אומר לי כל בוקר? בוקר טוב. דוקטור בארי אמר לי פעם, שמי, באיזשהו שלב נאלץ להנשים אותו. ולא עברו מספר ימים, הוא התאשפז, וכן, היה צריך להנשים אותו. אז זה היה משבר נוראי. ואחרי מספר ימים החליטו שצריך לעשות החור בקנה הנשימה, כי אי אפשר להנשים לנצח דרך הפה. ואמרתי, טוב, עכשיו מה? כאילו, זה ילד שצריך לגדול בבית. אין מצב שהוא יחיה בבית חולים או... זאת אומרת, מה עכשיו, כאילו, נגמרו החיים, הילד עם מכונת הנשמה בבית ואפשר יותר להוציא אותו, אפשר יותר להתנייד איתו. ילד שרוצה לחיות, אוהב את החיים, ללכת להופעות, אוהב לשיר, אוהב המון זמרים מזרחיים. ניגע באלין גם על זה שהם בעד להוציא ילדים כאלה מבית חולים ושכן יגדלו בבית. באלין יש מערכת שלמה שתומכת ועוזרת בכל שאלה, בכל בקשה. תמיד יש אוזן קשבת, תמיד יש יד מכווינה. כל שנה הייתי ממעניקי המדליות. זה היה קטע מרגש ברמות. שנה שעברה אמרתי זהו, אני מצטרפת. אז התרעפתי ליום הראשון וליום האחרון. בשני קילומטר האחרונים, כשהתחלנו לרדת לכיוון אלין, אני לא הצלחתי לעצור את הבכי. השנה, עם תמיכה של הילדים, החלטתי שאני מצטרפת לכל המסע. אני מרגישה איזו הזדהות כזו עם אור, שאני רוכבת עם הסבל שלו, עם הקושי שלו.
שלי, אהבה שלי. אתה יודע שאתה האור שלי? אתה יודע? אין שיקה. אור הפרצוף שלי.